ויש רוע בעולם הזה, אי אפשר להתכחש לזה. והרוע בעולם הזה, זה חלק מהתוכנה פה, זה חלק מהמשחק פה. שלא יספרו לנו סיפורים פה, שהכל פה הוא גן עדן והכל טוב, משהו כזה. לא, אנחנו מבקשים מעצמנו לדעת, להיפגש ולהתמודד, לכאורה, עם הכי גרוע שיכול להיות. וזו התעודה שלנו. בסופו של דבר אנחנו באמת באים לפה בשביל להוציא מפה את התעודה. להוציא מפה תעודה, זה כמו להוציא את התהודה. את הרטט שיפתח לנו שערי שמיים. וזה בעצם המסע החזרה הביתה. יש שם דלתות שאנחנו מגיעים אליהן, ואין לנו מפתח. וכל המפתחות שלך שפתחו את הדלתות הקודמות, לא פותחו את הדלת הזה, ושזה צריך לרדת לפה ולחפש פה את המפתח. פה נמצא המפתח. איפה כתוב המפתח בתנ"ך? והכל כתוב בתנ"ך. כאילו, התנ"ך זה ספר הקודם שלנו, שהוא מבקש מאיתנו, עוזר לנו למצוא את המפתחות, אבל כל מפתח נמצא ברבדים שונים. ולכן התנ"ך אומרים, לא סתם אומרים שלתורה יש 70 פנים. מה זה ה-70 פנים האלה? זה מבחינתנו, זה הרבדים הפנימיים, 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 ובכל רובד יש מפתח. ולכן כדי, לפעמים בשביל להגיע למפתח מסוים, צריך, מה זה לצלול לתוך הרבדים? ובשביל לצלול הרבדים, מחייב אותנו הרבה פעמים, זה נקרא להתפרק, להתפרק. אני קורא לזה לצאת מדעתנו. רק כדי לצלול עמוק יותר. הצלילה הזו, לזה אנחנו קוראים density, density, דחיסות מסוימת. אתם שואלים אותנו, מה הביא את הנשמה לפה? ברמה הפיזיקלית, אוקיי? ברמה הפיזיקלית הכי פשוטה. אנחנו רואים לכם density. מה זה density? הנשמה פשוט שוקלת. היא שוקלת. ומה גורם לה לשקול? זה הדחיסות שלה. הדחיסות שלה זה כל המידות וכל האיברים השונים שבנשמה, שהם לא מתוארים מספיק. שמבקשים להיטהר, אז הם צוברים משקולת, והמשקולת הזו מצניחה אותנו לפה. המשקולת זה, אפשר להגיד, הקרמה השלילית, כל השלילי שלנו. קרמה השלילית, בדיוק. הקרמה השלילית שלנו היא המשקולת שהיא מצלילה אותנו ומורידה אותנו להיות פה רק כדי לקבל את ההזדמנות, כי אנחנו רוצים, רק אנחנו רוצים, בסופו של דבר, לזכך את ה... בוא נקרא לקרמה השלילית שלנו, הזהב השחור שלנו. אוקיי? זהב השחור. פה בעולם הזה, ולכן העולם הזה עובד כולו על נפט. מה זה זהב שחור? זה נפט. חיים על אנרגיה של זהב שחור. אבל זה לא חייב להיות ככה. אנחנו יכולים לבקש מעצמנו, ואנחנו מבקשים מעצמנו להתמיר את הזהב השחור לזהב טהור. עכשיו חשוב להבין גם, בנוסף לזה, שיכול להיות שאתם הכי טהורים בעולם, אבל הרבה מהקרמה השלילית שלכם היא לא שלכם בכלל. היא של הפלנטה, היא של האנשים מסביב פה. זה חלק מההתחייבות של הנשמה, ובעיקר נשמות של צדיקים, נשמות טהורות, לעזור באבולוציה פה, ומוכנות לקחת קרמה שלילית של נשמות, שיושב עליהם קרמה חבל על הזמן, וזה מה שמוריד אותם לפה. הם באות לפה בהתנדבות, סוג של התנדבות, ודווקא לנשמות האלה הכי קשה פה. כי שנשמה היא עמוסה בקרמה שלילית, אז היא הייתה פה שוב ושוב ושוב ושוב. אז בפעם מי יודע כמה, אז היא כבר מתורגלת למה קורה פה, והיא די דחוסה כדי, איך אומרים, להתמודד עם התדרים פה. אבל כשנשמה טהורה לוקחת על עצמה את הקרמה השלילית, וזה מנחית אותה לפה, ממש מוריד אותה לפה, הדנסיטי, זה דוחס אותה, ואז היא צוללת פה כמו אבן לתוך תהום ים, זה הכי קשה לה, כאילו. אבל היא מבקשת יותר מכל, הנשמה הזו, להיזכר, גם שנמצאת בחושך הכי גדול, להיזכר מי היא, ואז להביא את אור הבורא הכי טהור למקום הזה, וזה עושה את כל העבודה לכולנו.
הן סובלות כל כך הרבה יותר קשה להן מאשר אנשים נשמות צעירות יחסית או נשמות דחוסות. כי הן כל כך רגישות וכל כך פגיעות וכל כך לא קיבלו את ההכוונה להבין בעצם מה הוא הנתיב של הנשמה שלהם, מה המסע של הנשמה שלהם. והן עומדות חסרות אונים. והרבה מהם זה הילדים האוטיסטיים, וזה ה-ADHD, והילדי האינדיגו, וכל הנשמות האלה שפשוט באות לעולם שהוא, הם לא יכולות לעכל אותו. באים בעולם, אנחנו כל הזמן נושמים את העולם, אוכלים את העולם, דרך כל החושים שלנו, ומערכת העיכול שלנו פשוט לא ערוכה להכיל את התדרים האלה, כי אין לה את ה... את החיסון או את האנטיבודיז, אז זה אלרגיה. ואלרגיה זו ריאקציות, כל הזמן אתה בריאקציה, כל הזמן אתה באיום. והאיום הזה מחליש, והאיום הזה בעצם מכניס אותך לתוך לופ מאוד בערפל מסוים. לכן, אני חושב שהם זקוקים לנו היום יותר מאי פעם. כאילו, הדור הצעיר זקוק לנו. אנחנו שבעצם, אמנם יחסית באנו מעולם יחסית דחוס, אבל עשינו דרך והתארנו המון מהקרמה השלילית, אם זה שלנו או לא שלנו, אז בעצם אנחנו יכולים לתת להם יד ובעצם לעזור להם לגשר את הפערים, ויותר מכל, להביא את המתנות שלהם לעולם הזה. כי יש להם המון מתנות. ולסלול להם את הדרך. כאילו, התפקיד שלהם זה לסלול להם את הדרך. הם לא צריכים לסלול את הדרך. הם לא בנויים לזה כאן. אז זה האחריות שלנו. לסלול להם את הדרך, כשהם יביאו את המתנות שלהם, וישתלו אותם פה במקום הכי נמוך. הם האור, ואנחנו הכלי בשבילהם. וזו הצעקה שלהם, אם אנחנו באמת מקשיבים להם, זו הצעקה שלהם, אנחנו זקוקים לכם. תפנו לנו את הדרך, תנו לנו להביא את המתנה שלנו לעולם הזה, כי אחרת, גם אנחנו סובלים וגם הם סובלים.